מעדה שלי. כן. איך זה מחולק? מעורב. נו. סבא וסבתא שלי הגיעו מגבול עיראק, שזה קורדים, עיראקים. מאיזה כפר? פרסי, לא יודע. אתה לא יודע? אוקיי. לא, כי יש קורדים שמתעניינים. נו, ופרסים ועיראקים. זה ביחד. אוקיי. מה אתה עוד היום עושה בבית, או בחיים, שזה קשור לקורדיסטן? נגיד מחלים, מוזיקה? בעיקר תרבות, שזה מוזיקה, ואוכל. אוקיי, תן לי דוגמה של מוזיקה, כאילו יש מישהו מפורסם. מוזיקה זה יותר סגנון. אוקיי. מוזיקה יותר מוזיקה ערבית. לחן, אווירה, פחות מוזיקה מכנית, יותר מוזיקה עם צלילים שונים. שזה עוד, כל מיני כלים כאלה שאתה לא רואה את זה במוזיקה המערבית. אוקיי. שירים בערבית ישנים. טוב, אבל קשור לקורדיסטן פה. כן, אני אומר, זה אותו סיפור. איזה מאכלים? מאכלים זה קוב, חצילים, פמיה, דברים מהסוג הזה. אוקיי. מעניין אותך לנסוע לשם, כאילו לראות את המקום. בוודאי. כן? לאו דווקא שם באופן ספציפי. אוקיי. ומישהו במשפחה כבר עשה את זה? טיול שורשים כזה? לא. אוקיי. והיית עובר לשם? זה מה שהם שואלים. לא. לא? ודאי שלא. אוקיי. אנחנו מתגעגעים לזה. זה חסר לנו באיזשהו מקום. התרבות הקורדית. כן. אבל לא... לא היינו רוצים לחיות ככה, אבל איפשהו זה... אנחנו כן רוצים להבין את זה וללמוד את זה ולהכיר את זה. בישראל, מה שעשו זה ניסו לאחד ללאום אחד מסוים, סגנון מסוים שחשבו מקום המדינה שכך צריך להתנהל, ושמו בצד את כל הנושא של הקורדים, עיראקים, עוד כמה וכמה עדות, שזה דבר לא נכון. אוקיי. מנסים להראות לנו תרבות מסוימת, לכוון אותנו למקום מסוים, ושנשכח מדברים כמו המאכלים, מוזיקה, דברים נוספים. אז כנראה שזה לא הצליח, כי לפחות החוויה שלי זה כאילו הרבה עדות יש פה בארץ, וכל אחד מביא משהו, כאילו, תורם משהו. זה כל היופי, וזה מדהים. בית שני הצדדים? מצד האימא. האימא, מה השם משפחה? השלום. ומאיפה הם באו? בא מקורדיסטן ממוסול. מוסל. מוסל זה עיראק. לא, מוסל זה גבול קורדיסטן. כן. עכשיו פה, סתגל, תצלל את זה, וזה, פה אני מתפלל, זה בית כנסת שלנו, זה לצעירי עולי המדיה. זה נקרא צעירי עולי המדיה, שמהמדיה זה מקורדיסטן. לא ידעתי. אז פה זה בית כנסת של קורדים. סבבה? נפלתי על המקום הנכון. אז מה אתה עוד עושה היום שזה קשור להיות קורדי או קורדיסטן? איש פשוט, תמים, אוהב את עם ישראל. אוכל הרבה קובה וקוטלה. זה מה שחשוב. לא, זה מה שחשוב. הם הקוטלה? קוטלה, קוטלה. מה זה? קוטלה זה קובה אבל קטנה. אה, אוקיי. עם אורז, זה הקוטלה. אוקיי. ויש להם הרבה מאכלים טובים, רובם זה אוכל ספרדי. הקורדים זה אנשים תמימים, שהפלא בעדה הקורדית שאין להם לא שפה ולא כתב. הקורדים אין להם לא שפה כאילו מיוחדת, הם מדברים ארמית, שזה לשון ארמית. היהודים. היהודים, ואין להם משהו כתוב. אלא הם שפה כתובה, כמו כל שפה. אז זה מדור לדור. מדור לדור, מדור לדור. אתה עדיין מקשיב למוזיקה קורדית עם הזון? אנחנו פה מתפעלים בנוסח קורדי. בנוסח קורדי יהודי. כי מי ששואל זה אנשים לא יהודים, מוסלמים קורדים. שהם שואלים מה אתם עושים. הם לא מכירים את זה. לא. אז אנחנו מסבירים. אנחנו עובדים, אני עובד בדוד המלך, בהר ציון. מה זה? בקבר דוד המלך. אה. ושם באים מכל העולם. אז לפני שבועיים באו לנו קבוצה קורדית בקורדיסטן. וואלה. של סקנים שישבנו איתם ודיברנו איתם. של מוסלמים. שהם מוסלמים, כן. וואו, איזה קטע. יפה. אוקיי. אם הייתי יכול לנסוע לשם לראות, כאילו... סע. לא, אתה. היית נוסע? הייתי נוסע, בוודאי. היית גר שם. הגבאי פה של הבית כנסת שלנו קוראים לו רפאל דאוקי, מדאוק, מהיר דאוק בקורדיסטן. והוא נוסע כמעט כל שנתיים שלוש נוסע לשם. באמת? בפעם האחרונה שהוא היה שם זה היה לפני
שלוש שנים, ואז בגלל כל הבלגן עם טורקיה והכורדים, הוא הפסיק, אבל כמעט שכל שלוש שנים הוא היה נוסע לקורסה, והוא אמר שזה משהו, זה ערים יפים. אז למה הוא נסע? כי אין יותר יהודים שם. היום זה בלגן שם עם דאש, בעיראק, כל המצב המלחמתי שם. אבל למה הוא היה נוסע? כאילו, רק לבקר. געגועים, געגועים, הסבא שלו, הסבתא שלו. יפה. כן, מיוחד. הוא, אתה, טוב, זה מצב על הפנים היום, אבל הייתם עוברים לגור שם? לגור שם לא, כן, כמו ארץ ישראל. באנו לפה בשביל לעלות ארץ ישראל. אוקיי. אבל לבקר, כן, ודאי שם. סבבה. איזה עדה אתה? כורדי. בשני צדדים? כן. סבבה. אתה עדיין עושה משהו שהוא כורדי? כאילו, מה? רוקד, רקדן בלהקה כורדית. באמת? כן. איזה כיף. מה, איך קוראים הריקוד הזה? יש מלא סוגים. תן שמות, כאילו. צ'ופי. אוקיי, יפה. זה מאוד שונה מהדבקה הרגילה? כן, כן. אתה יכול לדגמי, כאילו, לעשות? אני לא יכול לרקוד, אבל אני צריך שתי אנשים לפחות. נו, יש לך פה פרטנר. טוב, אוקיי, בסדר. מה עם מאכלים? איזה מאכלים? כורדים, אוכלים? קובות, יפרח. מלא. כן? מוזיקה כורדית? יש מלא זמרים. אתה מכיר שמות של זמרים כורדים? כאילו מכורדיסטן? מה? בכורדיסטן או פה בארץ? פה בארץ, לא ישראלים, כאילו משם. יש מלא. אתה זוכר שמות כאילו? יש. מחמד ערף. יפה, יפה. לא, אם מישהו מקורדיסטן רואה את זה, זה הקטע. כן, אנחנו רואים בבית, יש לנו לוויין. כן, מה, כאילו ערוץ? ערוצים קורדים, כן. בקורדים? כן. אתה מדבר השפה? לא, מילה פה, מילה שם. אבל זה השפה היהודית או השפה הקורדית? כן, לא, ההורים שדברים את השפה... שלהם. לא של הם גויים שם. כן. מבין. אבל הם מדברים על השפה הקורדית, היהודית, כן. שקוראים לזה, שכחתי השם. כן. ארמית, ארמית. ארמית, זה סוג של ארמית, כן. נכון, נכון. מאיפה הם דרך אגב בקורדיסטן? עיראק, אני מניח? לא, כן. אמא מעיראק, אבא מכיוון איראן. אוקיי. עיראק, איזה עיר אתה זוכר? ארביל. ארביל? ארביל, יפה. באיראן אתה יודע? כן, סבלג. כן, אם רואים, אם מישהו רואה את זה. היית בבקר שם. טוב, אני חושב שזה מסוכן עכשיו, אבל... אם היה אפשרות, הייתי הולך. אוקיי, היית עובר לגור שם? לא. למה? לגור שם? מה יש לי לעשות שם? איזה עדה אתה? אני מזרחי. מאיזה מוצא? כורדי. שניהם, כאילו שני הצדדים, כן? שני הצדדים. וואו, 100%. אוקיי. מאיפה בקורדיסטן? אין לי מושג. סבא שלי היה יודע את זה, זכרונו לברכה. אתם יודעים, זה עיראק, איראן, טורקיה. אני חושב צפון עיראק, אני לא בטוח, אבל... אתה כורדי לא טוב. אני יודע. Bad curd. אוקיי. אתה אוכל מאכלים כורדים? כמובן. כמו? קורבה. איזה קורבה? יש הרבה סוגים. כן, אני יודע, אבל תן שמות. חמוסטה, אדום, חמו. יפה. הכי טעימים. כן. אתה שומע מוזיקה קורדית? לא. ז'ורנו, איך קוראים הדבר הזה? אני יודע על מה אתה מדבר, אין לי מושג, אני לא מבין בעדה שלי בכלל. בכלל. עלוב. אוקיי. מוזיקה לא, מילים. אבל הקורדים דיברו כאילו סוג של יידיש של קורדים. אני יודע רק מילה אחת בקורדית וזה כללה. נו, מה? קוטט ימוך. שזה? או קוסימו שלך. אוקיי, סבבה. אתה רוצה לבקר שם? לא. אתה לא יודע איפה, אבל בסדר, הכל איזו. לא, אין לה, למה? למה אתה לא רוצה? מה יש לעשות שם? מדבר. חול. בכל היום. איזה עדה אתה? כורדי? בשני הצדדים? לא. מרוקאי. מרוקאי בשני הצדדים. אז מי מקורדיסטן? אבא. מאיפה בקורדיסטן? יש לך מושג? לא. עיראק, טורקיה, אתה לא יודע. לא, אין לך מושג. אין לך מושג. פשוט יודעים, אתה יודע קורדי. אזור פרס, איראן. פרס, אוקיי, צד הפרסי. אוקיי. מה אתה עדיין עושה בבית שזה קשור לקורדיסטן? אוכל קובות. איזה? קובה חמוסטה. מכיר.
אני רואה שאתה עושה פרצוף, אתה אוכל את זה. יש, כן, לחם, קציצות, שעדיין של הידה. עם קקצ'או זה נקרא. זה אני לא מכיר. זה בטח פרסי. אני מכיר הצד העיראקי יותר. אוקיי, כן. בסדר. אוקיי. על אותו בסיס. אוקיי. אתה מקשיב למוזיקה מ... ואירועים של של המשפחה. וזהו. אוקיי. יש דבקה מיוחד בקורדי? זה צ'ופי, אנחנו קוראים לזה. צ'ופי? כן, צ'ופי. על אותו בסיס, על אותו ריקוד. ריקוד מעגלי וזה. והיית, אם היית יכול, או אתה או אבא, היה חוזר לבקר שם, או לחיות. לא, לא אני ולא אבא. לבקר? לבקר? בספק, אני צריך לשאול אותו. כן, אולי מתוך שחקנות. הוא לא אמר, בא לי טיול שורשים. לא, לא, לא. אולי בגלל כל המצב שיש היום וזה, אבל... טוב, בפרס נראה לי בסדר, זה בעיראק יותר. עדיין, זה אזור איראן כזה, זה קצת קטנה. טוב, זה איראן זה גם מפריד. נכון, גם זה וגם. לנו. אתה חצי כורדי? כן. מה החצי השני? חצי השני... חלבי. סבבה, אוקיי. לא, אני צריך קורדים. מה אתם אוכלים שזה קורדים? מה אנחנו אוכלים? כל יום שישי, זה כל דבר משהו שונה. יום שישי מגיעים לסבתא אורז, עוף וקובה. איזה קובה? קובה חמוסטה. קובה... לפעמים סבתא עושה קובה כתום. סלק, וואי, זה אין על הקובה של סבתא. בואו. אתם מקשיבים למוזיקה הקורדית? כן. רגע, מאיפה סבא או סבתא? מאיפה באו בקורדיסטן? סבתא בא מטוניסיה וסבא בא מקורדיסטן. איפה בקורדיסטן? אתה יודע איזה עיר? פה זה אזור של זכו. רגע, אמא, איזה עיר סבא בא? זכו, כן. זכו. כן. זכו, וסבתא בא מדוניסיה, לא זוכר איזה אזור, אבל... אוקיי, לא, זכו, אני מדבר על הקורדים. ואתם מקשיבים מוזיקה קורדית? כן. כל חתונה שיש לנו של הקורדים, אנחנו שומעים את המוזיקה הזאת. סבבה. ואם היה לך כסף אפשרי, הייתי נוסע לבקר בזכו, כאילו. כן. כן? לראות את המקום של סבא. לראות איפה סבא שלי נולד. אתה קורדי, מאיפה? מעיראק. עיראק? איזה עיר? מוסול. מוסול? אוקיי. ההורים שלך, אני מבין. ההורים שלי נולדו בארץ. הם נולדו בארץ? אז הסבא והסבתא שהם באו, שניהם באו ממוסול? אחד ממוסול, אחד מבגדד. בגדד, אוקיי, אז חצי קורדי, חצי עיראקי, כאילו. לא, זה קורדי מעיראק. אוקיי. גם בבגדד היו קורדים? לא ידעתי. אוקיי. מה אתה עוד עושה היום שזה קשור להיות קורדי, כאילו? נגיד מאכלים, מוזיקה? יש לנו את המאכלים של הקורדים. כמו מה? כן, כן. יש כל מיני שמות שלא יודע אם זה יעני אותו. זה מעניין. יש פרפחנה, יש פשלמוהה. לא מכיר, אוקיי. דברים ייחודיים לקורדים בסך הכל הכל. כן. אתה מקשיב למוזיקה קורדית? כן. איזה? כאילו? סתם שירים. תן דוגמה של שיר. תשיר לנו? לא. לא עולה לי בראש, אבל אתה יודע, זה כל מיני שחנה, לא יודע, כל כך את השמות, אתה יודע, אבל בשירים זה... אם המצב... יותר, היה יותר בטוח, דווקא בצפון עיראק, זה בסדר, היית הולך לבקר שם. הייתי הולך. כן? כן. היית הולך לגור שם? בוודאות הייתי הולך לגור. לגור רק בישראל. אוקיי. איזה עדה אתה? זה מה שאני רשם. קורדי? יופי, אוקיי. קורדי מאיפה? ישראל, מאיפה? לא, לא, כאילו, מאיפה ההורים? עיראק, עיראק. עיראק? איזה כפר? איראן, סליחה. בשני הצדדים? אוקיי, בבית, מה אתם עדיין עושים שזה קשור כאילו אוכל, סליחה, קשור לקורדי, להיות קורדי? רק את האוכל. מה? רק האוכל, זהו. כמו מה? תן דוגמאות. חוב, קאדל, דברים כאלה. אוקיי. אתה מקשיב למוזיקה קורדי? כן. כמו עם זורנו? זורנו, כן. זורנו? אתה הולך לזה בשבועות, לא? יש חפלה קורדי כזה? אני אכנס לעבודה, יש לי עבודה. סבבה.
Thanks guys for watching. Remember to like the video and subscribe. Guys, I pay for these videos out of my own pocket with some help from you guys, the people who donate money. Please go into the description below, donate what you can. It'll help me get further and create more videos. Thanks.